בואו נדבר רגע על יציאה מאזור הנוחות. כן, יציאה מאזור הנוחות. אני יכולה לצלם את עצמי, מדברת על העסק שלי ככה, ואני יכולה גם לצלם את עצמי ככה. תכלס, אני יכולה לעבוד גם ככה, אבל זה כבר לסרטון אחר. ואני יכולה לעבוד גם ככה. אני יכולה גם לדבר על העסק שלי בנוף היפה הזה, וזו חוויה אחרת לגמרי. הכל תלוי במה אנחנו רוצים להעביר, איזה מסר, איזו חוויה אנחנו רוצים להיות שונים. אז תחשבו גדול, תחשבו יצירתי. אם אתם בונים מצגת, תעשו מצגת יצירתית. לא פונט אריאל ולא בצבע שחור. לא תמונה שסתם מונחת לה, אלא תמונה שהיא חלק מהמצגת. לא לפוצץ את המצגת במלא טקסטים, אלא טקסט קצר וקולע, ותוסיפו לזה אייקון, תמונות יפות. תנו לצופים שלכם חוויה אחרת. תזכרו שמצגת היא לא רק מצגת, היא חוויה. אתם מוכרים חוויה ללקוח. לצאת מהקופסה, לחשוב יצירתי, לעשות משהו שאף אחד עדיין לא עשה, וככה תישארו שכירים. איך להיות יצירתי, אתם שואלים? הנה דוגמה, משהו קטן שיצרתי, משהו מקורי, בשביל הסרטון הזה. צא מהקופסה, תעז להיות שונה, תהיה יצירתי והקסם כבר קורה. תיצור משהו אדיר ותהיה סייז קוויר.